היה לי חשוב להיפגש איתכם היום. אנחנו מקיימים שיח כבר ברציפות, אבל הבאנו תוכנית ענקית. אני חושב שברור לכם שכל המדינות עושות מאמץ עליון, גם אנחנו, ישראל עושה מאמץ עליון, שההיקף התקציבי שלו עדיין לא ברור, אבל אנחנו נעמוד בו בהתחייבויות שלנו, כולל בזירוז של התשלום המיידי שאנחנו רוצים לתת לכם. מדינת ישראל אף פעם לא עשתה את הצעדים האלה, אף פעם היינו במצב הזה, לכן אנחנו נעשה את זה, ואם צריך נעשה עוד דבר, כדי שאף אחד לא ייפול בין הכיסאות. זה חשוב. אנחנו רוצים לדאוג לסקטור של העצמאים ולדאוג לו בצורה כזאת שיכולים להתקיים בכבוד וגם להתארגן לקראת ההמשך, לתת איזו ודאות לשנה שלמה. עכשיו הייתי רוצה להמשיך לשמוע אתכם, כי השיח איתכם מאוד עזר לנו להעביר את התוכנית הראשונה, ואין ספק שהוא גם יהיה חשוב בהמשך. כל הכאב שלכם הוא כאב מובן, והדאגות הן מובנות, ואתם מייצגים אחרים. ומתוך כל הפגישות האלה, באמת נולדו סעיפים ודברים, ואני חושב שגובשה תוכנית שהיא התוכנית שלכם. התוכנית שלכם, כל אחד עם מה שהוא מייצג, לפי רמות הקושי, תוכנית מקיפה שהיא תוגש לנו בשנה, אנחנו מקווים ביום שני, או כבר להביא אותה לכנסת השבוע לחקיקה, מעבר למקדמה. וכאן ראש הממשלה פעל, הוא רצה שכבר בימים הקרובים תהיה גם מקדמה על החשבון, כדי להוכיח גם רצינות, כמו שעושים בעסקאות.